אין שביל, גבעה או הר שלא הגענו אליו ברחבי הארץ. והחלטנו להעניק קצת מהניסיון שלנו, מהידע שלנו, מאהבת הארץ שלנו, גם לאנשים אחרים. טיילנו המון, מטיילים המון, בכל הדרכים, בכל הצורות, ורצינו להביא מהידע שלנו ומהניסיון שלנו לשיטת נופש החדשה. השם קרבי משלב את החספוס הישראלי שנגזר מהמילה קרבי, שמסמל בעיקר את אהבת הארץ והחיבור לארץ. וכמובן שזה משלב את המושג של קרוון ואת שמי הפרטי אבי. אז הקרוונים שלנו הם קרוונים אירופאיים, מאובזרים ברמה הכי גבוהה שיש. המיטות נוחות, הקרוון מאובזר ומרווח וממוזג. זה למעשה בית מלון 5 כוכבים שנוסע בעקבות הנופש. כולל טלוויזיה עם מערכת מולטימדיה, מטבחון עם קירה עם גז לבישול, מקרר, פינת ישיבה מוצלת בחוץ. כל ההנאה הזאת והנגישות לחוף ים, לנחל, לחורשה הקרובה, זו ההנאה האולטימטיבית מבחינתנו. הקרוונים שלנו חונים במרכז הארץ, בחולון, באזור התעשייה, מתוך כוונה לאפשר לאנשים במרכז נגישות מרבית, לאסוף את הקרוון ולנסוע או צפונה או דרומה, כל אחד כאוות עיניו, ולא להיות תלויים לנסוע רחוק לאסוף את הקרוון. יש לנו שירות של הבאת הקרוון והקמתו במקום הנופש לכל משפחה באשר תחפוץ. גם לאנשים שיודעים יותר ולאלה שיודעים פחות, יש לנו מה להעביר מהידע שלנו, ופשוט רואים את זה. בכל שעה, בכל זמן, אנחנו כולנו זמינים ונותנים פתרון ומענה לכל מה שצריך. אנחנו חשבנו על כל פרט כדי שהשהייה תהיה נעימה במלואה ומושלמת. קרבי מגלם בתוכו את אהבת הארץ, את הקשר לטבע, וכמובן זה בית עם נוף ישראלי.